כמו הרבה פעמים בעבר, מוטלות על הכתפיים הצנומות והצעירות של יוסי בניון. 5 פנדלים הוא בעט בליגה העונה, 4 מהם הוא הבקיע. ההחטאה האחרונה שלו הייתה במחזור ה-22. יוסי בניון, והכדור נעצר והוא בפנים. באר שבע תנצח, אולי 1-0, אבל זה לא יספיק לה כדי להישאר בליגה הלאומית. דוידוביץ' אמנם הצליח להדוף, אבל בניון היה על הכדור החוזר, דחק אותו פנימה. הקהל שמח על השער הזה, אבל זוהי שמחת עניים בלבד. הנה הבעיטה, עדיפה מצוינת של דוידוביץ'. בניון ברגל שמאל, המשחק מסתיים לו. השופט רץ לחדרי הלבשה, המשטרה שומרת עליו, לבאר שבע היו טענות מסוימות כלפיו, אבל זה לא משנה. בניון ממרר שם בבכי, גם הקהל כאן בהלם, השחקנים על המגרש, גם הם יודעים שבעונה הבאה הפועל באר שבע תשחק בליגה הארצית.